אז אני אתחיל, מה עושות רכישות? הן מגדילות את היקף הפעילות בכל המובנים, במחירות, בעובדים, בהזדמנויות, בלקוחות, בטריטוריות, במוצרים, כמעט כל מה שאתם מכירים. הן מגדילות את נתח השוק של החברה בתחום שהיא פועלת, או בתחומים נלווים לשוק הזה. סינרגיה, זה מסמן לי כל הזמן כשגיאה בעברית, זו המילה היחידה כמעט שאי אפשר לתרגם לעברית. אולי כי אנחנו לא יודעים לעשות סינרגיה, הרחמנים בשביל לפטר, אבל אני מדבר גם על הסינרגיה, ואיך אפשר לעשות סינרגיה כמעט בלי פיתורים. סינרגיה תפעולית ושיפור הרווח והרווחיות של החברה. אפשרויות גידול וצמיחה בלקוחות ומוצרים. לא אנחנו המצאנו את הכל, אנחנו קונים חברות שיש להם סל מוצרים מדהים, או גישה ללקוחות שלנו אין. והתוצאה זה עליית שווי החברה למשקיעים. ואני אעשה קצת כמה מילים לפני שאני אכנס מה עשו בפרוטרום על זה, ואני אהיה מוכן, אני מניח לא מסגרת ההרצאה הזו, לדבר עם כל אחד מהניסיון שלנו ולהוריד קצת את רמות הפחד מזה, וגם להסביר איך עושים את זה. האם זה אסטרטגיה או טרנד? שכתבנו פעם ראשונה שפרוטרום רוצה לגדול גם בעזרת רכישות, אז אמרו לנו זה לא אסטרטגיה, זה הצורה שאתם תגדילו, אבל זה לא אסטרטגיה. אז אחרי 36 רכישות, וכמו שאמרו, עלינו, אם לא מעשרה לפני 25 שנה, אבל עלינו מ-60 מיליון דולר לפני בערך 12 שנה, ל-800 מיליון דולר שנה הבאה, אז חלק גדול מזה תרמו הרכישות, ואנחנו רואים את זה בכל העולם. מעל חצי מהחברות בארץ מתכננות מיזוג הרכישה, ויותר משליש מהחברות בעולם בשנה הקרובה גם מתכננות את זה. עכשיו, למה זה קורה? העולם נהיה תחרותי, גלובלי, אתה רואה שהצמיחה בתחרות היא קשה, על ידי רכישה אתה פשוט יכול לצמוח מהר ולהפיק ערך בצורה הרבה יותר מהירה, ואני אתן גם כמה דוגמאות לרכישות שעשינו בצורה הזו. ואיך עושים את זה? אני חושב שמאוד חשוב לשבת הנהלת החברה, הדירקטוריון שלה, מחוץ לחברה, ליום יומיים, ולחשוב לאן רוצים ללכת, את מי רוצים לקנות, ולהגדיר איזשהו רנט של מטרות, ואחר כך לחפש אותם. אחר כך זו עבודה של החברה, המנכ״ל עם האנשים שלו, מנתח את השוק, הוא יכול להיות השוק המקומי, יכול להיות השוק העולמי, יכול להיות השוק בסגמנט מסוים, מי השחקנים שם. הרבה פעמים ראיתי חברות שרצו לגנות, כולל חברה אחת שאני ועוד אחד עבדנו בה, שאמרו בוא נקנה לא חברה גדולה מדי, לא חברה קטנה מדי, משהו כמו 400 מיליון דולר. הבעיה שלא הייתה חברה כזו. היו מתחרים קטנים ומתחרים גדולים ולא היה 400 מיליון. אז צריך להגדיר מטרות ריאליות. גם אנחנו כל שנה, למרות שקנינו ממוצע של 3 רכישות לשנה ב-10 שנים האחרונות, לא ידענו מראש איזה סוג חברה נקנה, גדולה, קטנה או בינונית, או באיזה תחום או באיזה מדינה. הניתוח השוק יכול להתבצע בכמה אפשרויות. יש חברות שמתמחות בזה, עושות M&A, בנקאים, אפילו פירמות הרואי חשבון, בגלל שהן מכירות בייחוד הטופ 5 כל כך הרבה חברות בעולם, הם הקימו מחלקה והם מתעסקים ב-M&A. כמעט היום כל גוף בנקאי פיננסי מתעסק ב-M&A ויכול לעשות את הסרצ'. יש מחקרי שוק, לכל שוק יש את הדאטאבייסים שלו, יש אפילו דפי זהב, ואחד המקורות הכי טובים שמצאנו זה 2,500 עובדים שלנו, שהגיעו מהרבה חברות, נמצאים בכל העולם, ושומעים את השמועות ואת הרכישות ומביאים לנו מטרות ראויות. אז זה איך למצוא את הדרכים למצוא, יש הרבה שיטות, ובסוף מגיעים בייחוד למה שאתה רוצה. אני יכול להגיד לכם שכמעט כל חברה, חוץ מחברה שהלכה עם בנקאי, חברה ציבורית, לבוק, והחליטו למכר, שאנחנו פונים לבעלים, וזה לפעמים תהליך של 4-5 שנים מהרגע הראשון, התשובה שלו בכלל אני לא רוצה למכור ואין סיכוי שאני אמכור וזה הולך לילדים שלי, אבל את אלה בדרך כלל אנחנו קונים כי הדור השני או השלישי קצת מגמגם, קצת מזייף, אבא מבין שהערך הולך לרדת, התחרות גודלת, הרגולציה, ואז החברות האלה בדרך כלל באירופה עכשיו נמכר דור שלישי, אמריקאים יותר מהירים ודור שני כבר מוכר חברות. הבנת העסק הנרכש לפני הפנייה, תהליך מאוד חשוב, וככל שמתמחים בו, אחרי שעושים 36 עסקאות זה יותר קל, אבל צריך 100 ראשונה, אתם מכירים את זה לא רע, יותר טוב מהבנקאים, יותר טוב מאחרים, גם אם לקחתם יועצים או לא, כי אתם פשוט חיים בתחום הזה, אם זה סמי קונדקטור או ציוד רפואי, או חברה לתיירות או כל סוג כזה, אתם מכירים את זה יותר טוב מאחרים, הם ייתנו לכם את הפריים, אבל אתם צריכים להבין וללמוד את החברה. אז לומדים אותו בהתחלה ממעט מידע שמקבלים, ציבורי או שמועה או דברים כאלה, ואחרי זה פונים ומדברים על איזשהו סוג רנט של מחיר, ואחרי זה מקבלים מידע, ואחרי זה דיו דיליג'נס, ואז כל הזמן צריך לשמור שבאמת אתם רוצים לקנות, זה המחיר, זה מה שאתם הולכים לקנות ולהבין מה קניתם.
צורות הפנייה, דיברתי אליהם, יכול להיות לבן אדם. מהניסיון שלנו, שפרוטרום פונה לבעלים של חברה בינונית וקטנה, התגובה שלו זה רתיעה מיידית והוא לא מוכן לדבר. הרבה יותר קל למצוא איזה מידלמן, מישהו באמצע שמכיר אותנו, מכיר אותו, הוא מדבר, הולך איתו לארוחת ערב, הבן אדם הרבה יותר רגוע ולא בפאניקה. ואמרתי, יש חברות שנראה בהמשך שלקח לנו 3, 4, 5, חברה אחת 11 שנה, רצינו לקנות אותה לפני 11 שנה, וקנינו אותה במקרה שנה שעברה, כי היא נקלעה למשבר אחר. אני אכנס את לתפקיד ה-CFO בהובלת התהליך, ואיזה התאמות עושים. אז יש הסכמה, אי הסכמה בין הבעלים. צריך להבין מראש את המבנה ההחזקה שלהם, ואת מה שעומד מאחורי המספרים. מי אוהב את מי, והאם בין אחים המון פעמים רואים, אח הוא לא מדבר עם האח הזה, מי המוביל במשפחה ומי זה. צריך לראות את זה, שאתה בא ישר יבש, לך יש 50% פונה אליו, וסוף מתברר שהוא עם ה-12%, הוא למעשה המנהל, האבא החליט שהוא ינהל את זה, וזה הצורה, והטעויות הקטנות בהתחלה, הן בעיות מאוד, צריך ללמוד את זה. וזה עוד פעם, אמרתי, איש ביניים שאומר, יכול להביא את האינפורמציה. בעלים פרטיים לא מבינים מה זה תהליך מכירה. הסכמנו והכל, אוקיי, מתחיל דיליג'נס, ישלחו את הרשימה, אפילו בלי שמות לקוחות, רק רשימה, לא שולחים כלום. שולחים איזה נייר, שנה הבאה נמכור ככה. ובין זה לבין המידע המפורט שאתה רוצה ולנתח כל סעיף ברווח וסד ומאזן, זה עולם אחר, ואז עוד פעם צריך מתווך, או שעובדים עם בנקאי. ואז אתה עובד מול בנקאי, אמנם זה יותר קשה, זה לא ישיר, והוא עובד מולם. אמינות הדיווח והנתונים. קנינו חברות בגואטמלה, ברזיל. הם מרמים את מס הכנסה, את עצמם, את האחים שלהם, את כולם. עכשיו, לך תדע בכלל כמה הם מוכרים, כמה הם מרוויחים, כאילו כל מספר, וגם יש דמיון לפעמים לחלק מהמדינות, הוא מתפח, השנה שנגמרה או תשתפר וכן הלאה, ויש לזה כמה שיטות מה הנתונים המייצגים, אבל באיזשהו שלב ה-CFO צריך להחליט ולבוא להנהלה להגיד, אני מאמין שזה המספרים. הוא לא תמיד יודע ב-100%, הוא לוקח פה איזושהי החלטה, אבל הוא יודע את זה, ועל זה בונים, לא תמיד יודעים את הכל. אז תיקחו איזה באפר שלא יהרוג לכם את העסקה מצד אחד, אבל מצד שני שלא תיכנסו לסיכונים. אנשי מפתח, לקוחות עיקריים, הסכמים וידע, נושאים מאוד חשובים שגם צריך ללמוד אותם במהלך הדיוליג'נס מעבר למספרים. לפעמים שניים, שלושה אנשים שהם החברה. אם תאבדו אותם בהתחלה, לא תוכלו לעשות הרבה עם החברה. הנהלות שמתנגדות לרכישה, השיטה שלנו פשוט, אנחנו עובדים איתם. הם בונים איתנו את התוכנית ליום אחרי. אנחנו נותנים אופק יותר רחב, אתה לא עכשיו עובד בגואטמלה, עכשיו אתה מוכר לכל מרכז אמריקה, אתה לא עובד בשוויץ, אתה אחראי על כל המדינות דוברות גרמנית. יש להם אתגרים, אבל צריך לעבוד איתם מיד ולהוריד את החסמים שלהם. ודרך אגב, אנחנו עושים איתם את התוכנית ולמדנו. סינרגיה תפעולית, שלא עושים תוך חודש, חודשיים, שלושה, לא קורית. היא נמשכת ונמשכת. בהתחלה הוא שמח בכלל שהוא נשאר, ואחרי זה הוא מתחיל לתפוס עוד פעם, ואתה לא מצליח לעשות את זה. עדיף לעשות אוברשוטינג ואחר כך לגייס, מאשר לשמור את זה. שינויים בשוק, שינויים במודל, צריך ללמוד אותם. כל הזמן אנחנו מתקפים את המודל. לא משנה אם בהתחלה אמרנו זה שווה 20 מיליון. אם אנחנו רואים שזה שווה עכשיו 12, אנחנו באים עוד פעם לעצמנו ואומרים האם אנחנו קונים ומה המחיר, האם זה הזמן לפתוח מחיר. ב-2008 שהיה את המשבר, היינו עם חברה דנית ועוד חברה אחת, פתחנו לשניהם את המחיר ברמות של 30%. העולם נראה בקטסטרופה, אמרנו זה שדיברנו בשנה לפני זה על מחיר, הוא לא רלוונטי. חברה אחת נמכרה לנו, כי הם החליטו שכבר הם לא רוצים לרוץ עוד פעם, וגם היה להם חששות פיננסיות, וחברה אחת החליטה שלא. אבל תעשו את זה כל הזמן, אל תקנו כי לא נעים או כי התחייבתם, תעשו את זה לעצמכם עם אמת פנימית ועם תיקוף של המודל. אני לא אכנס לרגולציה ושינוי חוקים, אבל גם את זה צריך ללמוד. אם אתה קונה לתעשיית הטבק בארצות הברית, אז נגיד עוד שנתיים יהיה אסור למכור טבק בטעמים. אז אם הם מוכרים טעמים לטבק, אז יכול להיות שאתה, כל העסק שקנית לא יהיה שווה שום דבר. ארצות הברית זה לוביסטים, הכל יודעים, יש מידע מפורט מה הולך לקרוא כל שנה ואיפה הלחצים. הטעם היחידי שישאר בארצות הברית ערב זה מנטה בסיגריות ובטבק ללעיסה, כי גילו ש-75% מהלועסים שזה זה בני הגזע השחור, הקושים, ואובמה לא מוכן להיכנס לקונגרס ולהוציא מהם את הטעם הזה, זה הטעם שישאר, כל שאר הטעמים שילדים מפונקים הם קונים סיגריות בגלל שכתוב אפל, בערך כמו בארץ עם הנרגילות, ולא בגלל שהם יודעים שזה סיגריה בכלל. אז צריכים ללמוד את הדברים האלה, יש רגולציות של מזון, FDA, יש פה אנשים מתחום הרפואי מכירים את זה,
צריך לחיות את זה פשוט. וככל שאתה חברה יותר גדולה, יש לך יתרון ולא חיסרון בזה. כי הרגולציה זה כלי מערבי, גלובלי, ארסני, ודרך כלל להרוס את החברות הקטנות. אבל גם נותן באמת רמות יותר טובות של איכות וכדומה, נגיד תהליך שקורה היום בעוצמה אדירה בסין. שני שליש מהרכישות נכשלות בעולם. ועל מה הן נכשלות? בניתוח של אלפי רכישות שעשו, ניתוח אסטרטגי, סינון של החברות והדיו דיליג'נס. פשוט עשו טעות. אתם רואים, החברות הגדולות לא עושות טעות, מוציאות מיליונים. HP לדעתי שנה שעברה מחקה בערך 2.5 מיליארד על רכישה בטעות שהם עשו, שהם גילו על חודשיים אחרי הרכישה. יש פה מישהו מ-HP? היא הלכה הביתה, אני חושב, אבל זה קורה. גם אנרון, חברה ענקית עם רואי חשבון הכי מפורסמים בעולם, ומחקה, וחברת חלב באיטליה מחקה. צריך למצוא את הדברים. אני, לדוגמה, שאני עושה דיו דיליג'נס, אני יושב עם כל אחד, מהמחסנאי ועד לזה. המידע שאני מוציא המון פעמים מאנשים בשיחת סלון וזהו, הרבה יותר מהותי מהמידע של התשובות המסודרות ששולחים לי בכתב. תהליך המסע ומתן, כמובן, גורם לכישלונות, אבל רוב הכישלונות מעל חצי קוראים באינטגרציה אחרי זה, ולכן חשוב שהתוכנית תהיה לפני זה. תדע מה אתה רוצה, תתקשר את זה ותראה שיש לך הסכמה. ולא הם עשו כן עם הראש, כי הם עושים תמיד כן עם הראש. או תבקש מהם פשוט אלטרנטיבה, ואז הם מבינים את זה. אני אתן כמה דוגמאות שעשינו בשנים האחרונות, ואני גם אסביר על מבנה עסקה נכון וכמה לקחים שאפשר לקחת הביתה. אז פוטום החליטה אסטרטגיה של גילול עצמי רווחי ומהיר בתחום הליבה שלה, בשילוב רכישות אסטרטגיות. זאת אומרת, בהתחלה בשילוב, והיום לדעתי 70% מהגידול, 80% נובע מהרכישות, והמחירות באמת עלו מ-10 מיליון בתחילת 90, 80 מיליון בתחילת 2000, ל-770 מיליון השנה, כולל הרכישות. אנחנו מוכרים כבר ב-145 מדינות, שזו חברה גלובלית בהחלט. בתחום הטעמים אתה חייב להיות שחקן בטופ 10, אתה חייב למכור בכל המדינות, כי חברות כמו נסלה וכדומה רוצים שתמכור להם לכל האתרים שלהם. אלפי מוצרים, אלפי חומרי גלם. עוזר לנו שאנחנו נסחרים בשתי בורסות, אבל את רוב הכסף אנחנו לא מגייסים מה... פעם אחת פוטרום גייסה, כי היא בכלל התחילה כפיצול, וגייסה פעם אחת 76 מיליון בלונדון, וכל שאר הכסף הגיע פשוט מגידול עצמי ותזרים שהחברה עשתה. אתם רואים את הרכישות שזה כל האפורים, היו גם חברות שהקמנו. בדיעבד להקים חברה ולקנות חברה, נגיד בסדר גודל של 10 מיליון בתחום שלנו, זה הפרש של 3 עד 5 שנים. כי עד שאתה שמת אנשים ובונה מפעל ייצור קטן ומתחיל להגדיל את הייצור ואפליקציות וחודר, להגיע ל10 מיליון זה בערך 5 שנים, וברכישה זה בין לילה, ויש לך צוות שאתה יכול לדבר איתו ולהעביר לו מוצרים ולקוחות. הפריסה העולמית, היינו מאוד חזקים במערב אירופה, ולפני כמה שנים החלטנו, 3 שנים, שאנחנו חודרים לדרום אמריקה ואמריקה, אמריקה זה שליש מהשוק של טעמים, ולמזרח אסיה, והתחלנו לבצע רכישות, אתם רואים את הנקודות, כולל אפריקה, שזה לדעתי היום השוק בחלק גדול של החברות, צריכה בייחוד, הכי מעניין בעולם. תראה, הגידול בעולם, ה-Emerging Market שאומרים, נובע כמעט מסיבה אחת. אנשים עוברים מהכפר לעיר, בכפר הם מייצרים לעצמם את התלג. הם חקלאים, הם מגדלים פרות או חיטה או זה, הם סוחרים בזה, הם מבשלים בעצמם. כשהם עוברים לעיר הם נהיים שכירים, שכירים מקבלים משכורת, לפעמים יותר טובה בדרך כלל מחקלאי, אבל אין לו זמן לבשל, הוא קונה את האוכל, הוא צורך שירותים של תחבורה, תקשורת וכן הלאה, ולכן המעבר, נגיד בסין, שלפני 10 שנים 25% מהאנשים גרו בעיר, והיום 50%, וכנה על דרום אמריקה, וכנה על קורה באפריקה עכשיו, זה פתאום מכפיל לך ב10% לשנה את הקצב של התצרוכת של מוצרי צריכה וכדומה, גם שירותים. אין לנו כלום שמה. ספרד למחירה. כל עסק שיכול לקנות משהו בספרד היום, רמות המכפילים בין הנמוכות בעולם. שוק עבודה לא קל, ויש שם הרבה ידע וטכנולוגיה, גם בתחום הרפואי, גם בתחום שלנו, גם בתחומים אחרים, קרמיקה, חומרי בנייה וכדומה. עד היום עוד לא הצלחנו לקנות בספרד, אבל אני מניח שבמרצגת הבאה ניתן תשובה גם לזה. הגדרנו לעצמנו את אסיה, סנטרל ואיסטר יורופ. איסט יורופ הוא גם גודל, לא בגלל מעבר לערים, כי אנשים גרים בערים כמו חקלאים, מגדלים בעצמם ואין להם כסף. חוץ מכמה ערים מרכזיות במזרח אירופה, בייחוד ברוסיה, אין כמעט
תלג שם הוא אפסי ואין כמעט תצרוכת. אז נכנסנו לשם, לאפריקה ולדרום אמריקה ומרכז אמריקה. אני אדלג קצת על הגידול, אבל נגיד, גדלנו ב-60% באמרג'ינג מרקט בשנתיים האחרונות, ו-60% בארצות הברית, כתוצאה מאותה אסטרטגיה, ובעיקר בגלל רכישות וסינרגיה. וכמובן כיעד גדלנו במחירות, ואתם רואים שגם לא הזנחנו את הרווח, ויש יתרון לגודל. חברה שמכפילה את עצמה, יכולה יותר מאשר להכפיל את הרווח. ואז יש גם איפה לשלם מכפילים, ותיזהרו ממכפילים גבוהים מדי, אבל מכפילים סבירים של בין 8-12, בטח בתנאי המימון של היום, אבל גם בתנאים סבירים של 5-6% ריבית, אין בעיה לממן אותנו. לפוטרם יש חוק שהרכישה צריכה לממן את עצמה, שהוא קשה מאוד. כאילו, היא צריכה לקחת את החוב על עצמה ולהיות קש אאוט ולא קש אין. אני טיפה אדבר על הרכישות ואני אתן כמה דוגמאות. קנינו חברה ארומקו ב-UK. שילמנו מעל פי 2 מכפיל מחירות, אבל החברה היא רווחית. היה שם פשוט בן אדם, גאון, שידע לפתח מוצרים זולים עם שולי רווח של 80-90%, כמעט כמו תוכנה. והשוק האנגלי היה די חסום לו, כי הוא no name בשוק האנגלי, הם אוהבים ברנדים, ולכן הוא חדר לרוסיה, לסעודיה, לפיליפינים ולמקומות כאלה, עם לקוחות מדהימים, ומאז שקנינו אנחנו ממשיכים לראות את הצמיחה הזאת. אז למעשה קנינו גישה, האנגלים טובים באימפריאליזם. המון פעמים אני מגלה, מנהלים אנגליים מאוד טובים לשלוח לסינגפור לזה, מה שמנהלים מסוג אחר, קשה להם להסתדר במקום זר, אז הם טובים בחול. FSI, Flavor System בארצות הברית, גם שילמנו מכפיל יחסית גבוה למחירות, אבל החברה הזו היא מאוד חזקה, מה שנקרא, ב-Food Services, אמריקאים לא שותים קפה אספרסו בבית קפה חצי שעה בבוקר, הם עוצרים ב-7-11 במקדונלדס וזה, והם לוקחים קפה Coffee to Go. ה-Coffee to Go הזה הוא במהירות אדירה מיוצר, הם פיתחו אפשרות שהוא לא צריך להיות קפוא או משהו, זה למעשה, זה תרכיס קפה, ממיצוי של קפה, כך אמריקאים אוהבים דרך אגב, שאתה נותן להם קפה אספרסו איטלקי, זה נראה להם משהו לא טעים או מר מדי, והחברה הזו הצליחה לעשות את הפיתוח הזה, וזה בעזרת סטריליזציה, הספטיק, לא צריך אפילו לקרר את זה, וזה נתן פתרון לכל 7-11 בארצות הברית. ובשבילנו זה נתן כניסה חזקה, המזון המהיר והמזון, מה שנקרא, קטרינג סרוויסיז, בארצות הברית הוא כבר כמעט 40% מהשוק. יותר ילדים אוכלים את זה מאשר אוכלים בבית. סייבורי פלייבר ב-UK, דיברתי מקודם, אנחנו מאוד חזקים באנגליה, אולי יצרן התמציות המתוק הגדול באנגליה, יש לנו שני מפעלים שם, ארומקו ועוד אחד שהוא מיזוג של שלושה אחרים שאיחדנו, אבל לא היינו בכלל במילוכים. ואז אמרנו בוא נפתח מעבדה ונתחיל מאפס, ואז פתאום באו שתי הזדמנויות לקנות שתי חברות קטנות, כל אחת 3-4 מיליון פאונד, ובמכה אחת נהיינו 10 מיליון פאונד, מה שהיה לוקח לנו 5 שנים, ואנחנו תומכים בהם וממשיכים לצמוח. אתול זה האהובה של ה-11 שנה. לפני 11 שנה הבעלים בא ואמר בואו תקנו אותנו וזה, המחיר שהוא נקע והיה בערך פי 2 מהשווי. כשנוגבים פי 2 מהשווי ואתה רואה שהוא לא בא למסע ומתן, אולי בעלים דרך אגב, הוא היה מנהל, היה לו אחוז נמוך, זו חברה ציבורית בסלובניה. מה שקרה בסלובניה במהלך ה8 שנים האחרונות, גופים פיננסיים נכנסו, זה נהיה להיט, כל הבנקים הזרים נכנסו, עשו בועה ענקית, ניפחו את הכל, כל חברה הרגישה שהיא מחוץ לעניין. אז בכל חברה דחפו כסף, לקחו מימון, קנו נכסים, החברה הזו החזיקה בתי מלון והחזקות בחברות והחזקות של החזקות, מה שנקרא אצלנו מינוף כלפי מעלה, בחמש או שש חברות, לא, החברת הנכדה החזיקה את האם, האם החזיקה את הנכדה וכן הלאה, ושהכל קרס, ראינו את הביזנס הזה ואמרנו בוא נוציא את זה מזה. הם מחקו את החוב, קנינו את הביזנס עצמו מהחברה, מחקנו את החברה מהבורסה, ולמעשה קנינו במחיר פחות משליש מהמחיר שאז הוא רצה מאיתנו את החברה הזאת, שהיא עושה ביצועים מצוינים ושולטת באזור שנקרא מרכז אירופה. מילנר ברזיל היא דוגמה, אני אעמוד, היא דוגמה מעולה למקום שאין לי סינרגיה. רצינו להיות בדרום אמריקה, אני לא יכול לחבר את זה כמעט לכלום, אז קנינו חברה בברזיל בשביל סיבה אחת עיקרית, כלומר הרווח והכל, אבל המימון, בשביל ללמוד את השוק הברזילאי, כי יש לנו מנהל פיתוח, מנהל ייצור, מנהל שיווק,
מנכ״ל שמכירים את השוק הברזלאי, את השחקנים, וככה אנחנו יכולים לגדול שם. הידע הזה מאוד קשה לעשות אותו שאתה מנהל את זה מארצות הברית או מישראל. ועוד חברה אחת, ג'נדרי בדרום אפריקה, ראינו את ההתאורות של אפריקה, לצערנו אין מה לקנות באפריקה, אין אף חברת תמציות באפריקה, רק בדרום אפריקה. לכן הקמנו לפני 3 שנים חברה שלנו, שגם חצי רכישה קטנה של מישהו, ועכשיו קנינו את ג'נדרי, חיברנו את שניהם ביחד, והחברה הזו מספקת היום לכל אפריקה תמציות טעם, בקצב שגודל מעל 20% לשנה. וגם השנה, בחודשיים האחרונים, לא התעצלנו, ועשינו עוד 3 רכישות חוץ מהג'נדרי. קנינו חברה של 110 מיליון בשוק ברוסיה. רצינו לבנות מפעל הרבה שנים, התברר לנו שאי אפשר לבנות מפעל ברוסיה, אז צריך לקנות חברה וצריך אנשים שיודעים לבנות מפעל, אז דילגנו על השלב הזה וקנינו חברה משמעותית שמוכרת בכל מזרח אירופה. קנינו בגואטמלה כדי להיכנס למרכז אירופה כמו שנכנסנו לדרום אמריקה, ועוד חברה, אגלין ב-USA, שמוכרת לאפריקה מוצרים מדהימים שמשתלב לנו ביחד עם דרום אפריקה. אז תודה רבה.